גבר, ניודס או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? מה פתאום, מה פתאום? יש לי בת זוג בבית. אז מה? אז מה, לא, מה פתאום? 2 ניודס או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? סליחה, אני מעדיף לא לענות. חנון. 4 ניודס או להכפיל לבן אדם הבא? תכפילי ותפנקי את הבן אדם הבא. יש לך לב טוב. 6 ניודס או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? תכפילי ותביאי לגבר הבא. עשתה בשכל. 12 ניודס או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? להעביר ולהכפיל לבן אדם הבא. ואתה? להעביר. ואתה? כנראה להעביר. גייז. 24 ניודס או להכפיל ולהעביר לבן אדם הבא? 24 ניודס. לא, להכפיל לבן אדם הבא. זוז מפה רגע. 24 ניודס. אוקיי, אז תראה לי שאתה עוקב אחריי ותקבל. אני לא עוקב אחריי. אז תעקוב אחריי. תשובה! אדל דן. בלי תמונה אין אמונה. תסתכלי! אומייגאד! את שולחת לי. בבקשה. איזה כוסית.